שלום שיחם, זהו יפת. יפת, אמור שלום. שלום ראש הבת, שלום ראש הבת, שלום ראש הבת, שלום. יוצא לי שיר, והרבי אומר לכל מי ששואל. אני שר כולם כולי יפת, לעמות על האף ותבזפת. יפת. יפת, יש הרבה אנשים בעולם. מגיע לך מושלם, כל גבר אוהב לך אוהב יוקר. יפת. חזק, ברור. כמו שכתוב, והרבי אומר ששייך לגרוב, לא הצלחתי לשיר ולא להפסיק לעולם. זה כולם, יש לנו זם. כמה שזה טיפשי. יפת, זה אחד. אני אבא שלו, אני אוהב אותו, קוראים לי חמי. אני שומר על מוצר כזה. אפילו שהוא קם. לשמור עלי על שערות באף עם כיפה, זה מה שיש. שלא ייפול עליי, שלא ייפול על עצמו. שלא ייגמר לי, שלא ייגמר. כל גבר אוהב אחרי שאוהב יוקר. זה הרבה כסף הרב. ברור. כולי יפת, לעמוד בה. הוא יהיה יפת, הוא יהיה.